שלום לריסה. שלום מרדכי. שלום לכם, אנחנו נמצאים עכשיו בחנות השמלות קלה ובגדי חתן של דור ביפו, בחצרות יפו, בשדרות ירושלים 17 למי שמתעניין, ופה הצגנו, או ליתר דיוק ארטלנד הציג את התערוכה הראשונה ברצף של תערוכות של ארטלנד, ובין המציגים והמציגות נמצאת לריסה ליבובסקי, ולריסה מציירת בעבודות של שמן על קנבס. נכון, שמן על הבד. שמן על בד? כן. אוקיי. ואנחנו תכף נשמע קצת הסברים מלריסה, גם על היצירות שלה וגם על הטכניקות. ובסוף, בגלל שלא היה לנו אף דוגמן בנמצא, אז נבחרתי עלי להיות הדוגמן לציור שזה. אז בשביל זה, זה תהליך שמתחיל פה, ואני לפני המצלמה, אחרי זה אני אהיה מאחורי המצלמה, אבל אני אהיה בעצם על הקנבס, אז ככה שהכל עוד פתוח. כן, אני רוצה לנסות לצייר את הקונס שלך ביחד עם מצלמה. יופי. אז זהו, אז נצא לדרך. אז אני אמנית ומורה לאמנות. ובמקרה אמנות למדתי במכון אבני כאן ביפו תל אביב, איפה שנמצאים עכשיו אנחנו ביפו בשדרות ירושלים 17, וכאן יש מכון אבני שלמדתי אמנות, וציור הזה עשיתי בשנה שלישית באבני, כשהייתה לנו דוגמנית רום מברזיל, וציור הזה עשיתי שמן על הבד, אבל פעם הזה לא מכל, עם השפטל. אם אתם יכולים לזהות ולראות את הטקסטורה, שזה לא שטוח, שזה ממש ציור מחוספס, כאילו לכיוון של ציור מפוסל. ציירתי בסטודיה בבת ים, שלימדתי אמנים אוטודידקטים איך לצייר שמן על הבד. כי שם הרבה מציירים אקריליק, ואף אחד לא ידע איך לצייר שמן, ואז הזמנתי מדלירון, והתיישרה מולי, ופה היא מכל. למה בעצם אין לפנים? אני לא רצתה שיראו את הפנים שלה. אפילו לא בדיוקן? כן, לא בלי דיוקן, רק את הגוף. כאילו היא הייתה מוסרת לאמנים לצייר את הגוף, אבל לא רצתה שיראו את הפנים שלה. אך לעומת זאת אני ראיתי כמה קעקועים שיש לה. וזה כתוב אהבה שלי, שגם שם לציור נתתי, כמו שהייתה לה קעקוע. ופה גם הייתה לה קעקוע, כאילו קעקוע על קעקוע. כי פעם היה לה סימן מפתח סול, ואחר כך ורד, ויצא כאילו שתי קעקועים ביחד כאן, וזה נראה לי מאוד נשי, ואז הוספתי, כי זה היה משהו, ציור מהסתכלות, אז מה שראיתי, ובגלל שלא רצתה שיראו פנים, אני דמיינתי שאישה הזאת יהיה מסמנת אש. ופתאום אני... באותו רגע רק אישה הייתה מדגמנת. למחרת, היה שם גבר בסטודיו, שהוא היה אמן מתחיל, ממש מתחיל, ועוד לא היה מוכן לצייר, אז אני ביקשתי אותו להוריד רק חולצה, ולהישאר בשורטים, ולשבת כלפי גב, אלא כי אני דמיינתי כבר ציור שאישה צריכה להרגיש את הגב של הגבר, וגם הוא לא רוצה שיראו את הפנים. ואז דמיינתי שהוא צריך להיות עם אי אש, אז הוא יהיה מים. ואיך לסמן מים? חשבתי על אקווריום. וככה יצא את הציור בגדול. זה ציור שמן שלי, שאני הייתי כאן בתאריכים ארוכים. זה לקח לי אולי שנה וחצי, עד שיצא לי, שאני אמרתי לעצמי, הנה, עכשיו זה דומה לסבתא שלי, לאימא שלי, כמו שהיא עכשיו, פעם היה לה שער יותר ארוך ומטולטל, אבל עכשיו היא הולכת עם תספורת. ואחותי ביום החתונה. ולצערי הרב, סבתא שלי לא חיה, היא כבר זכרונה לברכה בשמיים, אבל אני רציתי שביום החתונה כאילו היא נמצאת. אז ברוחניות אני הוספתי אותה בציור, שבתוך החתונה של אחותי לפחות הרוח של סבתא הוא נמצא. ובציור יצא שלוש דורות של משפחה שלי נשים. זה הציור שלי מ-2009, הוא נקרא אהבה. וגם האירוגליף הזה מסמן אהבה, וגם בדיוק שאנחנו ביחד עם בעלי שלי 11 וחצי שנה, אז עוד היינו נפגשים בשפת הים,
ופה דמיינתי, הכל זה מדמיון, שכאילו יד של אישה ויד של גבר מחזיקים את הפרחים, פרחים שלי אהבה, למען אהבה, ושבעצמם מסמנים אהבה, והם כאילו בתוך הספינה, וזה חלון שרואים מדרך את שפת הים. ככה דמיינתי. אז הוא נקרא פרחים לאהבה. תראה. טוב. אתה רוצה ככה או אתה רוצה ככה? כי אני יכולה גם וגם. מה שנוח לך. מה שלך, מה מעדיפה? את הציירת, עשית קומפוזיציה שנכונה לך. אני חושב שאתה כזה רגוע וזה מתבקש עכשיו, כשאני מסתכלת עליך, לעומתי, אני חושבת שכך אולי יהיה יותר מתאים לך. אוקיי. טוב, ועכשיו, תראה מה אני לוקחת, שאני רוצה להגיד עם איזה צבעים אני משתמשת. לא בחברה, אני אומרת רק על הצבע. אני לוקחת כמורה, אני תמיד מתחילה כל השיעור שלי, לא משנה זה ילד או זה מבוגר, אני מתחילה מתורת הצבע. ובתוכה שאני למדתי ומלמדת, כן? אז אני גם בעצמי מציירת עם שלושה צבעי יסוד, צהוב, כחול ואדום, ופלוס אני מוסיפה לבן. זה כל היתר צבעים, אני כבר כשמערבבת מקבלת את הגוון שאני צריכה. אז עכשיו אני מסתכלת על חיים ומנסה לתפוס את חיים מצלמה ולא להדביק אותי ישר. אל תדאגי, אל תדאגי. מה יצא בסוף, כי במצב כזה אני פעם ראשונה נמצאת. בסדר. כאילו מאוד חוויתי גם בשבילי. כן. אז תודה. תודה לך. גם תודה שאתה הסכמת. תודה לך, מה זה... אני מרוויח. תודה. עכשיו אני מנסה להרבב את הצבעים בשביל לקבל כוון פחות או יותר קרוב לצבע גוף. ואז אני מתחילה. אם זה לא יהיה בדיוק אותו כוון, אחר כך אני עושה שכבה שנייה. כן. כן? אבל אני מתחיל ותודה לסמכות בולה. וכל בן אדם ש... מציירת, אני מציירת כאילו פעם ראשונה, כי כל בן אדם הוא שונה וממש לא מתקרב לפרופורציות קלאסיות שמלמדים בתוך הספרים. אני ממש לא בעד עם זה, היא ממש שכולם רוצים פרופורציות קלאסיות, כי אין בן אדם כזה. אני אוהבת להסתכל ואז לנסות לקלוט את הפרופורציות של אישיות של בן אדם ביחד, לא רק את המסכה לצייר. לצייר את הרוח, מצב רוח, או את האישיות של בן אדם, כן? ובדרך זה אני גם יכולה לתקן, כאילו זה לא אומר שישר, אני אומר, אה, זה קו הזה וזה סופי, לא. אני עושה קווים, ואחר כך, אם יש צורך, אני מוסיפה או קצת משנה, וזה רלוונטי. כשלמדתי זה היה דבר אחד, כשסיימתי ללמוד והתחלתי ללמד, זה כבר דבר אחר, וגם מלמדת את עצמי. רוב הפעמים שאני ציירת, אני רואה איך הטכניקה לאט לאט גודלת, ואני רוצה כמה שיותר מהר, אבל אני מזהה זה לאט לאט, זה לוקח שנים, זה אי אפשר באותו, נגיד יום, יומיים, אפילו ארבע שנים, זה לא נותנים את התחושה שהנה אתה כבר אמן, אמיתי, אבל נותנים חולשה שאתה בדרך להיות אמן אמיתי. וזה חלום שלי היה מרוסיה בגיל 12, שחלמתי להיות אמנים, ולא לקחו אותי לבית ספר של אמנים, כי אמרו לי, לוקחים רק ילדים קטנים בגיל 7, 6. ודווקא זה היה ליצור לך, ודווקא שכן יהיה לך יותר מוטיבציה להיות אמנים. נכון, יותר מוטיבציה, ותודה. הלא הזה הוא כן. צודק, טיל. ברגע זה שכשעליתי לארץ, אני עוד לא ידעתי שאני אלך ללמוד אמנות, אבל אני תמיד חלמתי, וכאן בארץ ישראל מתגשמים החלומות. ואז בגיל 25 אני הלכתי ללמוד למכון אבני, שאלו שנתנו לנו קנים את הרוחה, אני מאוד מודעת. בארץ שעכשיו מזכירה חדשה דווקא, אני עוד לא הכרתי אותה כשלמדתי, אבל בזכות שלמדתי, נתתי לעצמי אישור להתקשר ולבקש שאולי יתנו לנו את הקנים
אז באמת תודה, באמת תודה, המון. בעלי קוראים יבגיני רבובסקי, ויש לנו בת, בת שבע, קוראים לה אילונה. זה ממש אושר שלי הגדול. כי קודם כל, זה כשהתחלתי להגיד שבארץ מתגשמים החלומות, אז הנה, אני יכולה להגיד שבזה אני ממש מאושרת. קודם כל התגשם לי חלום שאני למדתי אמנות כאן בארץ, והחלום שני היה להתחתן לפי אהבה. אז התחתנתי לפי אהבה, כתבתי ביבגיני, בעלי, ואז החלום שלי היה ללדת בת. וברוך השם, כל מה שעברנו, ואלוהים נתן לבד, וזו מתנה הכי גדולה בחיים שלי. באמת, זה בעלי יודע עד כמה אני חלמתי על בת. ובת שלנו פילונה, בעיניי היא בת מיוחדת. בת כמה היא? בת שבע. בת שבע, אה? כן, לומדת כיתה א'. מסיימה בדיוק, סליחה. סיימה, היא אומרת, אמא, אם מסיימים, זה כבר עוברים לכיתה ב'. אז היא בהצלחה עוברת לכיתה ב'. מה שאני עושה, זה מה שאני אוהבת. כשלמדתי, זה בחרתי עם הלב שלי. ומה שאני עושה, אני עושה מכל הלב. ואמנות זה תחום רוחני, זה לא סתם עולם של רוחני, באמת זה מכל הנשמה, כשאני מתחילה טוב או לא טוב, אני מתחילה מכל הנשמה. ואז אני רוצה להגיע להישגים הטובים. וככה, ובעזרת השם, לעומת שאני לא דתייה, אני יהודייה, ואני מאמינה באלוהים. שבאמת, הוא יש. אז אומרים אצלנו, איש איש באמונתו יחיה, כל אחד איך שטוב לו. יפה, כן. זה בסדר, איש באמונתו. יפה אמרת, באמת, אני אפילו לא יכולה לחזור ככה מהר במה שאתה אמרת. איש איש באמונתו יחיה. יפה. טוב, אז זה בעצם, בשלב הזה, זה מה שאני נראה כרגע על האש בינתיים, זה עוד לא מוכן. הציור הסופי יהיה פה בסוף הסרטון, ותודה לכם שצפיתם בנו, אני ממליץ לכם להכיר את לריסה ואת העבודות שלה, ומי שמעוניין ליצור קשר עם לריסה, יופיע פה הטלפון שלה, ואתם בהחלט מוזמנים, היא עושה פורטרטים לפי הזמנה, וכדאי לכם. להתראות. כל טוב. תודה. תודה לשם.